עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. כן, כן, אנחנו בשבוע היסטורי, שבוע שכבר שנים לא היינו בישראל. שבוע של שלום, שבוע של סיום שנה שהייתה לא קלה, אבל אנחנו בתקווה לשנה הרבה יותר טובה, ובתוכנית הזאת אנחנו נעסוק קודם כל בשלום ההיסטורי, ואחר כך נעסוק בשאר הדברים, כן, יש סגר, יש דברים אחרים, יש פוליטיקה, אבל מה שחשוב זה השבוע ההיסטורי הזה, שהוא בעיניי מפוספס, קצת חמוץ. מי שעוקב אחרי הרשתות החברתיות רואה רק חמיצות ברשתות החברתיות, כתבים שלא רוצים לעלות על מטופים וכל מיני דברים כאלה. במקום שאנחנו נראה שערים כחולים בעיתונים וחגיגיות, מה שאנחנו רואים זה בעיקר שחור ושחור. ופה זה היתרון בערוץ הזה, אפשר לחגוג, מותר לחגוג, לא חייבים לחגוג, מי שרוצה לא חייב, אבל אנחנו פה החלטנו לחגוג את הסכם השלום, את הסכמי השלום ההיסטוריים, גם עם בחרן וגם עם איחוד האמירויות שיחתמו ביום שלישי. בהמשך נדבר גם עם בועז גולן. שאלתם איפה בועז? בועז וליטל שלנו לא סירבו לעלות על מטוסים, הם בדרך עם ראש הממשלה, עומת אנחנו נדבר איתם. ואיתנו קובי נחשוני, כתב וויינט, פרשננו לענייני חרדים. נדבר איתך גם על שלום, למרות שאתה לא כל כך מבין בשלום. אבל בעיקר על חרדים ומה לקראת ראש השנה, ויש את התקשורת אורלי רפפורט שמבינה בהכל, ותוכל לדבר איתנו על הכל. אז אורלי, למה יש חמיצות, או למה אנחנו לא מספיק נרגשים? מי זה אנחנו? אני אגיד לך מה. אני חשבתי על זה היום, באמת עסקתי במחשבה של איך להסביר לאנשים מה מרגש בשלום עם איחוד האמירויות. הרי זה משהו, גם עם בחרן, הקרב ובא, הרי בסופו של דבר השלום הזה זהו משהו שאנחנו לא מרגישים אותו. זאת אומרת, הדיבורים על טיסות, זה אפילו עכשיו בתקופה של סגר, זה עוד יותר גרוע, זה כאילו מלח בפצעים וכאלו. אז בשביל להסביר את זה צריך להבין שזה כמו גבר ואישה שיוצאים ביחד. צורך העניין, הגבר מחזר ומחזר, והאישה אומרת לו, תקשיב, אנחנו יכולים להיות בקשר, אבל אנחנו לא נספר על זה לאף אחד. כי זה יישאר בעינינו. ובשלב מסוים אמר לה, את יודעת מה? בואי נעשה את זה רשמי. הבחורה צוהלת ושמחה, אז זה בדיוק העניין. אנחנו נמשיך לדברים האלה, אבל נעבור קודם כל לשליחנו, בועז גולן וליטל שמש. ערב טוב. אהלן, אהלן. מה שלומכם? תחגגו איתנו, תעבירו לנו את החגיגיות שאתם נמצאים בה. אנחנו כולם, לפחות אני מאוד מאוד מקנה בכם. תנו לנו קצת ממה שעובר על המשלחת, על ההתארגנות לקראת הטיסה. קודם כל, קינה זה לחמוצים, אתה יודע, אנחנו את הקופסאות, את הסוגורים נשארנו בבית, לא לקחנו איתנו. אנחנו מפרגנים, אנחנו מפרגנים. בעיקר אין שופינג עכשיו בוושינגטון, הכל סגור. היי, זהור לי. רק מפרגנים פה. אנחנו הולכים להיות בבידוד בתוך המלון, בקפסולות, כדי שלא נצטרך בארץ להיכנס לבידוד, אז אנחנו הולכים, לא הולכים לראות הרבה מוושינגטון, אבל בהחלט, בהחלט מאורע מרגש. הרבה, הרבה, הולכים לראות הרבה. כל תפיסת העולם של השמאל לא קיימת, מתרסק את הכל, ולכן אמרתי בהתחלת הנושא של החמוצים, זה לא קיים, הולכים לראות שלום, תמורת שלום, שתי מדינות, בטיסה אחת, לא יודע לאיטליה, אם היה לנו דבר כזה, פעם הוא עוד יהיה לנו דבר כזה. בסוף השבוע חשבתי שתטוסו לבד, בסוף הצטרפו אליכם כל מיני עוד עיתונאים. אנחנו מרגישים לבד וטוב לנו עם זה, זה בסדר. מה, לא מתנהגים לכם יפה שם? שער הערוצים? נעשה להם נונו? חכו, הטיול עוד לא התחיל, שרתם מחרשרים ריבים, שנייה. צריך לדבר על הדברים החשובים באמת, באמת הסכם שלום או הסכם נורמליזציה כפול, גם בחרן, גם איחוד האמירויות, הכל הולך לקרות ביום שלישי, 7 בערב, שעון ישראל, 12 בצהריים, שעון וושינגטון. יש כאן מאורע באמת באמת גדול, בסדר גודל עצום, כי ההודעה הזאת על בחרן שהולכת לכונן יחסים, יחסי נורמליזציה עם ישראל בעצם, באיזשהו מקום הייתה צריכה גם לקבל את האישור של סעודיה, את האישור של סעודיה לדבר הזה, גם כבר בתוך בחרן משמעות ביקורות. איראן תוקפת את בחרן. הולך להיות פה מאוד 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 מעניין, זה הישג עצום לנתניהו, הישג עצום לטראמפ, וגם לשליחו, ליועצו המקורב ג'רד קושנר, שניצח על כל הדבר הזה. כל הדבר הזה הולך לקרות ביום שלישי בצהריים בוושינגטון, במתשעות הבית הלבן, טקס חגיגי, ממש כמו שאתם זוכרים, את הטקס ההוא של הסכמי אוסלו, שהיה על מתשעות הבית הלבן, רק שהפעם אין כאן ויתורים, אין כאן נסיגות, יש כאן שלום, תמורת שלום. יש כאן שלום, יש כאן שלום. שלום שמבוסס על אינטרס. שלום, לא, היא לוחמה, לא, היא לא תיתן לי, אני לא אתן לך. אנחנו רואים את ההסכמים שקיימים היום, אנחנו רואים את הצורה, איך שהם מתנהלים. פה זה סיפור אחר, פה מדובר במדינות שצריכות את ישראל, שצריכות את הטכנולוגיה
שנתניהו עובד עליה המון המון שנים, שראש הממשלה מדבר עליה, זה סייבר, זה כל הנושא הטכנולוגי, התפלות מים, כל הדברים האלה שהמדינות האלה, בחרן זו מדינה בלי מים. היא צריכה אותנו להמון נושאים וגם לזה. זה שלום מתוך עוצמה, כוח, ובסופו של דבר שמדובר בעוצמה וכוח, זה הופך לידידים וחברים. אין ברירה אחרת. וכך זה נראה, ו... יש כאן שותפות אינטרסים באמת מאוד... תנו לנו, חברים, תנו לנו קצת את הלוח הזמנים להסכם השלום. מה הולך להיות מהיום עד יום שלישי, עד החתימה עצמה? כן, אז אנחנו צפויים לנחות, כאמור, בוושינגטון, בבוקר, שעון וושינגטון, שם צפוי לנתניהו יום למעשה ארוך, גדוש בפגישות, גם נתניהו, גם אנשי משרד החוץ, יש להם לא מעט פגישות עם אנשי איחוד האמירויות, גם עם אנשי בחריין, שהם גם שולחים נציגות של שרי החוץ ואנשי בחריין. הטקס עצמו צפוי לקרות ביום שלישי, כמו שאמרתי, ברביעי כבר מתכננים לחזור, ראש הממשלה מבחינתו רוצה להיות כמה שפחות זמן בארצות הברית, כי אנחנו עומדים בפני סגר, הוא צריך לחזור, צריך להיות כאן בארץ, עם הציבור, עם העם, אז כאמור, פגישה קצרה להסכם ההיסטורי והחשוב הזה, והם מיד חוזרים כאן. טוב, חברים, לא נפריע לכם בהתארגנויות, שיהיה לכם אחלה טיסה ואחלה שלום, ותביאו לנו אותו כמה שיותר מהר. אמן, אמן. רגע, אני צריכה לסיים את הסיפור שלי. אוקיי, בוודאי. לא, אחרי שגילינו שזה, והם בעצם יצאו אל השטח, אז פתאום התברר שהמשפחה של האישה היא בעצם איזה חמולה, שהולכת להיות מלחמת חמולות ענקית במקום שבו הם נמצאים, והמשפחה שם שייכת לחמולה הנכונה, שאתה רוצה להיות בצד שלה. אז זה מאחורי המשך הסיפור, זה מה שאנחנו צריכים להתרגש ממנו באמת, שבסופו של דבר יש צדדים בעולם, העולם לקראת מלחמות, עניינים, לא יודעת מה, מתחלק לצדדים, וכרגע אנחנו נמצאים בצד של אנשים עם הרבה מאוד כוח, וזה מאוד משמח. קובי, דיברתי איתך לפני השידור, אתה פחות חוגג, אני אגדיר את זה בהגדרה. קודם כל אני חוגג כי ראינו את הטרמינל דרך דימה שקופה, זה גם משהו, ראינו את הטרמינל. תגיד תודה שלא באת לעשות משם אף אחד או להוריד שם מישהו, זה עוד יותר גרוע. אבל תראה, קודם כל רק שנסגור, אני על תקן החמוץ עכשיו, כאילו לא מקמת אותי נכון. קודם כל פה מה שאתה רוצה, תהיה בתקן מה שאתה רוצה, תרגיש. אם יש שלושה תחומים נגיד שאני לא מבין בהם, זה פלילי, בתחומי סיקור עיתונאים, פלילי, כלכלי, בואו תראו את חשבון הבנק שלי, תבינו, ומדיני. מדיני, אני לא מבין במדיני. אבל אתה אזרח ישראלי. אז בסוף אני שומע דיבורים כמו של אורלי, ומשתכנע, תשמע, היום היה לי סיפור כזה, היום, אתמול, ב-12:40 בלילה, שליח חב"ד אצלנו בשכונה, שולח לי הודעה, אנחנו עושים הגרלה להצטרפות לטיסה לרבי מלובביץ'. מי שזוכה בהגרלה, מקבל כרטיס ל-770, לקבר של הרבי, או לא קבר, איך כל אחד ואמונתו. ואמרתי, יאללה, תכניס אותי, אחרי 5 דקות הוא שולח לי סרטון, זכית, מזל טוב, ואני, תשמע, זה תמיד נחמד, כרטיס טיסה לארצות הברית, זה נחמד, אבל לא התרגשתי יותר מדי. עד שדיברתי עם כמה מכרים חבדניקים, עם קרובי משפחה חבדניקים, וראיתי את ההתלהבות שלהם, הם בחו בשבילי, ואז התרגשתי. אז אני בתחום המדיני מרגיש שאני צריך מתווכים. אבל אני אגיד לך מה, אתה חלק ממערכת וויינט, בסדר? לצורך העניין, אתה איש ידיעות אחרונות, איש התקשורת. ומה אני רואה? שהתקשורת שתמיד, תראה, אנחנו ביום מאוד מאוד סימבולי. אנחנו היום ב-13 לספטמבר, לפני 27 שנים, חתמו פה את הסכמי אוסלו. אני לא רוצה לדבר על התוצאות האיומות והארורות של ההסכם הזה. אני רק רוצה לדבר, בגלל שאני אבטיק פה. אוקיי. אני רוצה לדבר על החגיגיות שהייתה שם. שמדינה שלמה, דרך אגב, גם התנגדי ההסכם בתחילת הדרך, היו בסוג של אקסטזה. איך הם היו? הם לא הבינו. מישהו בידיעות, בעיתונים, בתקשורת, לא היה זה ערוץ 20 ולא היה רשתות חברתיות, הכניס אותם לאקסטזה מטורפת, וכאילו מישהו עכשיו לוחץ על פליי דאון. אומר להם, זה לא הסכם. אני אגיד לך, אני לא אדברר פה לא את ידיעות אחרונות ולא את התקשורת הישראלית. למה? אני כן יכול להרגיש לך להסביר לך למה תחושת החמיצות הזו. קודם כל, אני לא יודע, אתה היסטוריון, אמרת, ותיק ממני, אז אתה גם כנראה מבין בהיסטוריה, אני לא יודע מה היה על סדר היום לפני 27 שנים. לא חקירות ראש ממשלה, לא קורונה, בוא נכניס לפרופורציות. עכשיו, תראה. פיגועים, מתח איזה, פיגועים. אלן הראפ, אבל, היו הרבה, היו הרבה. לכן חגגו את השלום. יש פיגועים, אז חוגגים את השלום. לא, אבל בוא אני אגיד לך, אתה יודע, כולנו נוהגים לומר, וזה לא סקופ שלי, שנתניהו הוא פוליטיקאי קטן מאוד ומדינאי גדול מאוד, וזה רבים וטובים אמרו את זה לפניי. מה שמתגלה, או התחושה בתקופה האחרונה, זה לא רק שהוא פוליטיקאי קטן ומדינאי גדול, אלא שהוא עושה במדינאות קרדום פוליטי.
עכשיו, מה זאת אומרת? הוא באמת קוסם מדיני. מה אתה רוצה כרגע? מה המדינאות לא אמורה להיות, אלא אם כן איזשהו גם לפוליטיקה? לא, התחושה היא שיש פה קוסם מדיני, שמחזיק בכובע שלו המון שפנים, ושולף אותם בדיוק בזמן הנכון ובמקום הנכון. עכשיו, אתה מבין שזה לא משחק, הוא לא עושה עם עצמו דברים. זאת אומרת, יש גם צד שני. אפשר להגיד שהוא זה... יש פה, תסתכלי על כל, באמת, על כל השנה האחרונה, ואני גרוע בתאריכים, אבל כל שליפה של הסכם שלום הייתה בתזמון המדויק לנתניהו. עכשיו, אפשר להסתכל על זה ציני, במבט ציני, ולהגיד, או חמוץ, אם אתם רוצים, ולומר... הוא אשכרה משחק בעניין המדיני לטובתו הפוליטית. אבל אני אגיד לך, בוא נלמד זכות, אני אגיד לך, יש, בסוף נראה לי שהעניין המדיני הוא בריחה בשבילו מדברים פחות מבריחים. אז אני אגיד לך רק משהו אחד, אמרת שהוא לא גאון פוליטי, או? לא, גאון. האיש גאון פוליטי, יותר מגאון מדיני. מתעסק בפוליטיקה קטנה. רצוף, מתעסק בפוליטיקה קטנה, מי שרוצה להיות פוליטיקאי גדול, כנראה חייב בפוליטיקה קטנה. עכשיו אני אגיד לך לגבי העניין, הטיימינג הנוכחי, בסדר? אני לא יודע לגבי הטיימינג האחרים, אני גם זוכר את עסקת המאה וכדומה, את הדברים האלה. הטיימינג הנוכחי, הוא צריך להיות לנו ברור. בנובמבר, יש בחירות בארצות הברית. אין ככל הנראה ספק שטראמפ שם את כל יעבו. יכול להיות שהוא מכר גם דברים שאנחנו לא שנגלה אותם ביום מן הימים, שהוא מכר דברים שלא נהנה לגלות. אבל הוא שם את כל כוחו, יחד עם ההחלטה הישראלית, ללכת על שלום. תראה, אתה יודע, מדברים... אתה יכול לומר את זה גם על הריבונות, ואתה זוכר איך היא נגמרה. אני לא פגשתי את נתניהו הרבה פעמים באחד על אחד. אני לא פגשתי. אז אני פגשתי אותו פעם אחת בשיחה, אתה זוכר שהיה לו לפני 4 או 5 שנים שיחה עם כל מיני כתבים, שיחה עם תקשורת, זכיתי להשתתף באחת השיחות האלה עם כתבים ימניים, מה שנקרא, עם אנשי תקשורת ימניים. ואז הוא דיבר על הרבה דברים, על הכוח שלו, והוא הגדיר את מדינות ערב, את המדינות האלה, הוא הגדיר כיעד שלו, הוא הגדיר עוד יעד, הוא הגדיר את מדינות מזרח אירופה, כיעד שלו, שהוא אמר, אני במערב אירופה לא מצליח, יש לנו בעיה לישראל במערב אירופה, והוא הגדיר את את ה... את ה... את ה... את ה... את ה... וכבש, את ארבעת המדינות, וכבש. זאת אומרת, מדובר על אסטרטגיה, אסטרטגיה מדינית, שמובילה גם למהלכים פוליטיים, אבל אתה יודע, להגיד עליו, קטן פוליטית, לא, הוא ענק פוליטית, ענק פוליטית, אבל מתעסק בשטויות, זה כמו שאמרו עליי בבית ספר, יש לך כישרון, ומה אתה עושה איתו, יש לך פוטנציאל, אתה מתעסק בלריב עם... אני לא חושבת שהוא מתעסק בשטויות, אני חושבת שהמקום, הסביבה שבו אתה נמצא, היא בעצם בונה אצל האנשים שנמצאים בסביבה הזו את הדימוי הזה. זאת אומרת, מלכתחילה אתה נמצא סביב אנשים בוויינט בידיעות אחרונות כנראה, וזה גם אנשי השמאל בדרך כלל. הם מקיפים את עצמם, כל אחד מוקף באנשים שהם דומים לו, ושם מנסים להקטין, כל הזמן להקטין. אורלי, אני אשאל אותך שאלה, שנייה אחת, קובי. אני אשאל אותך שאלה, אוקיי, השמאל או התקשורת חמוצה, אבל יש דבר אחד שגם מפריע לי, הימין לא חוגג. הימין לא חוגג, לא, את מבינה בעולמות הימין. אני לא רואה, אני לא רואה את מפלגת הבית, את מפלגת ימין, הבית היהודי לשעבר, מוציאה סרטוני שמחה. אני לא רואה בהתיישבות ביהודה ושומרון, אין חגיגות. אני לא רואה את מקור ראשון, עיתון שאני מאוד מאוד אוהב, לא פתח בשער כחול ביום שישי. תגיד לי, אם אתה מרגיש כמו אישה מוקה, באמת מעניין אותך שהבעל שלך קראת איזה הסכם עם איזה, בוא, זה לא בראש מעייניהם, בגלל שמה שחשוב להם כרגע זה הבית שלהם, הם שומרים על הבית שלהם, יש סדר עדיפויות. קודם כל לשמור על הבית. אני גם לא ראיתי את ההיגיון בשום צורה לחתום על הסכם כזה, תוך ויתור על ריבונות ביהודה ושומרון, גם אם זה לא ויתור השהיה. התחייבו על החלת ריבונות, לפחות בבקעת הירדן ביולי, תחילת יולי. למה זה לא קרה? בסופו של דבר אומרים לך, אנחנו נשמור לך על הבית, נביא מישהו שישמור לך על הזה. כן, אבל נשבר הפרדיגמה, נשברה הפרדיגמה. שטחים, פתרון הבעיה הפלסטינית. תראי, אפשר להתפקח על זה. לא נשבר שום פרדיגמה, עכשיו יבואו ויגידו שתי מדינות, יכולים לבוא ולהגיד שתי מדינות. אפשר להגיד מה שרוצים. זה לא משנה כרגע. הייתה פרדיגמה, ששלטה בעולם, במזרח התיכון, שאי אפשר להתקדם בשום צד, פרדיגמה, דרך אגב, שגם אנשי ימין הבינו אותה, ואמרו, אז לא נתקדם, לא נורא. אי אפשר להתקדם בלי פתרון הבעיה. אתה מוכן לשבור את הפרדיגמה? האם אתה מוכן לשבור את הפרדיגמה מול מדינה שלא באמת הייתה לך סכסוך איתה? אולי לא היו יחסים, או לא היו יחסים חמים, אבל לא הייתה מלחמה, אוקיי? האם דווקא מול המדינה הזאת חשוב לך, אתה שם במקום כל כך, אתה כל כך חוגג את שבירת הפרדיגמה, כשזה כרוך בוויתור על הריבונות, אתה לא יודע מה תגלה שם, כמו שגילינו על ה-F-35, אתה לא יודע מה תגלה שם. אני אגר היום ביהודה ושומרון, גם אני לא שמחה, מה זה עוזר לי? אני אגיד לך מה זה עוזר לך.
מדינה, מדינה ש... לא, לא, אתם, תראו, סליחו, אפשר להסתכל רק על נקודת... אני מבינה שני הצדדים. תראו, תבינו. אני מבינה מה שאתה מסביר לי, מדינה שנמצאת על הגבול עם איראן בחריין, מדינה שנמצאת על הגבול עם איראן, מדינה שיעית, עם רוב שיעי, עם שלטון סוני, אבל עם רוב שיעי, שנמצאת על הגבול עם איראן, נותנת לך ולאמריקאים אחיזה משמעותית, אנחנו לא יודעים בדיוק מה, אבל אנחנו מעריכים, אחיזה משמעותית, על הגבול עם איראן. אני חושב שאתם, כאילו, גם הצופים שלנו יכולים להבין מה קורה. אני מבינה מה שאת אומר, אני ספרתי מקודם סיפור אחד, עכשיו אני נותנת לך סיפור אחר, אני לא אומרת לאיזה צד אפילו אני שייכת מבחינת מה שאני חושבת, אבל אני מבינה לחלוטין בימין, אנשים שלא שמחים מזה, אני מבינה איך זה לא, כשגנבים רוצים לפרוץ עליי הביתה, כשאני יוצאת מהבית ומסיעת הילד שלי בבית ספר, יכול להיות שיקפוץ עליי מחבל עם סכין, לא מעודד אותי שאני, מישהו בתל אביב יכול לנסוע, לא יודעת, לבודאבי, לאמן בקסינו. אם היא חמוצה, תן לי ללמד זכות. אני אומר, בסוף, אם נתניהו בורח מהצרות שלו כאן, או מהצרות של כולנו, מהקורונה, מהכלכלה ומהחקירות, הוא בורח למדיני, רגע, עד כאן הסתכלות צינית חמוצה. מי בורח? אבל וואלה, הוא בורח למקום טוב. תשמע, פגשתי חבר השבוע, והוא דתי ליברל כזה, כמוך, איתן, הוא דעות נאורות והכל, והבן שלו הלך לישיבה חרדלית, מתבדלת, קיצונית, במושגים, בואו נסביר לצופים שלנו, תחשבו, הבן של יועז הנדל הולך ללמוד אצל הרב לוינשטיין, אוקיי? עם האמירות שלו נגד להט"ב. הרב טאו. ואני כאילו, הוא הלך לרב טאו באמת, ואני מנחם את החבר הזה כאילו, וואי, הבן שלך הלך לכיוון אחר, והוא אומר, אני כל בוקר מברך על זה שהמרד שלו הוא לא ללכת לסמים בחופים בכנרת, אלא המרד שלו זה ללכת לישיבה חרדלית. אז אם כבר נתניהו בורח פוליטית מחקירות, מקורונה, ממשבר כלכלי, שיברח להסכמי שלום, למה לא? טוב, אנחנו לא נברח מהקורונה, אנחנו נתעסק עם הקורונה, אבל אני שמח, אני לפחות מרגיש טוב שפותחנו ב-20 דקות רק על הדבר הזה, כי זה בעיניי, אתה יודע, הקורונה, ואנחנו נדבר הרבה על הקורונה, וחלק מהאנשים שלנו יזכרו את הקורונה כאירוע מכונן, אבל בסוף בסוף, עוד חצי שנה, עוד שנה, זה אירוע קטן. מה שקורה היום, זה אירוע ענק, זה אירוע גדול, זה אירוע משמעותי, היסטורי, בעניין הזה, אבל בשביל שנוכל לדבר על הקורונה, אנחנו צריכים ללכת להתפרנס קצת, ונצא להפסקה קטנה, ונחזור, תחזרו איתנו. טוב שחזרתם אלינו, ולא רק אתם חזרתם אלינו, הצטרף אלינו עורך דין אביחי בוארון, איש ההתיישבות ויושב ראש פורום ציון בירושלים בליכוד, שפוקד המון המון אנשים מההתיישבות, ומנסה להשפיע בליכוד דרך הזרוע הזאת, דרך הזרוע המדינית. היית פעם יותר באיחוד הלאומי, אם אני לא טועה, נכון? הייתי באופן כללי איש הבית היהודי, אבל התפקחתי במובן מסוים, ואני חושב שכשאתה רוצה באמת לשנות מדיניות במדינת ישראל, ולקבוע מדיניות חדשה, דבר שלא קרה עד היום, הדרך היחידה לעשות את זה, לצערנו, לשמחתנו, אבל זאת העובדה, היא דרך הליכוד. דמוקרטים ורפובליקנים, שתי מפלגות. יש בזה משהו, אבל אני חושב שככל שאנחנו, הרפובליקנים במרכאות, נהיה יותר חזקים בליכוד, ככה מדינת ישראל תרוויח. אוקיי, אז אנחנו נצפה, נראה, אתה יודע, הבחירות, מתישהו, עוד נצפה, עוד נראה, עוד נראה, אבל עכשיו, היום היה אירוע מאוד מאוד משמעותי, חצי שנה אחרי שנכנסנו לסגר פעם ראשונה, נכנסנו לסגר פעם שנייה, ואי אפשר להגדיר את זה במילה אחרת, חוץ מחוסר הצלחה, כישלון, כל אחד יחליט את העניין הזה. אבל אני אתחיל בשאלה, אתחיל איתך, מי אשם? מי אשם בדבר הזה שאנחנו המדינה היחידה בעולם שחזרה לסגר מלא? צריך להגיד, ביושר, מדינות מתכווצות כבר, מדינות באירופה יורדות, באוסטרליה יורדות, יורד החופש פעולה, אבל אנחנו המדינה היחידה בעולם שכמעט נכנסה לסגר מלא. תראה, אנחנו מדינה על רטלין. אנחנו צריכים ללמוד תמיד מהפעם השנייה. ומה שקרה אחרי הפעם הראשונה המוצלחת, כביכול, שמערנו להיפתח ומערנו לחזור לשגרה ועסקים כרגיל ויהיה בסדר, בעצם אולי אפשר להשין קצת את התרבות שלנו ששחררה כפתור בחגורה מהר מדי. אני חושב שאתה יודע, גם אני חושב לפעמים על הדרג המדיני, אלה שמקבלים את ההחלטות, ואני קצת מרחם עליהם. כי אם הם לא פותחים את המשק, אז כולם צורכים עליהם, למה אתם לא פותחים את המשק, ומה אתם, מה הלחץ? הקורונה לא כצעקתה. ואם הם פותחים את המשק, הנה, זה יתפוצץ אצלנו בפרצוף. אחרי, אני חושב שבאיזשהו מובן, כולנו קצת אשמים, וכולנו נוסעים במחיר הזה עכשיו. אבל למה זה קרה? בגלל שאנשים לא שילמו מחירים מספיק כבדים על הפרה של הנחיות, כולל ההפגנות.
שלא היו צריכות להתקיים. חתונה שמתקיימת ללא אישור, לקחת, לא יודעת מה, לתת להם כנס של עשרות אלפי שקלים, מאות אלפי שקלים, כולל לבעל האולם. הופעה זמר שמופיע מול קהל שנגד ההנחיות, שיש עליהם כנס של עשרות מאות אלפי שקלים. אותו דבר, אגב, במגזר הזה, אירוע בית כנסת שזה, שיקחו כסף מהמגזר, זהו, כאן הורדת לזה, התקציב שאתם רציתם. אז זה אשמת הממשלה או הציבור? הממשלה או הציבור? אני, תשמע... כי אני שומע עכשיו את הפוליטיקאים, אומרים מהבוקר, השרים, פחות או יותר, בסדר, בגדול, הציבור אשם, הציבור לעשה, כאילו, אתה יודע, כולם בורחים מהאחריות. אני גיליתי בעבר. ואני אומר לך, אני אגיד רק דבר אחד, אני הייתי מאוד מאוד בממשלת האחדות הזאת, אני חושב שהבחירות זה היה הסכנה הכי גדולה לעם ישראל, עם כל הכבוד לקורונה, היה סכנות גדולות. והיום אתה מבין שזה לא... אני לא יודע מה אני היום, אני רק יודע שזה הפכה להיות ממשלת שיתוק, ולא ממשלת אחדות. אז איפה האחריות של ראש הממשלה, של החליפי? מה שגילינו זה שבעם שלנו אין ערבות הדדית. סיסמה מאוד יפה, לא קיים, זה מאוד מצער, זה מאוד עצוב, זה מאוד מתסכל. לא קיים. כל האנשים שהולכים לבלפור, ערבות הדדית, אין שם. האנשים שהולכים למסיבות ולחתונות, ערבות הדדית, אחר כך דואגים לזה, אין. אני במגן לא הייתי, הראשון לא הגעתי אנשים... אני לא הייתי ממהר להחליף את העם. אני לא הייתי ממהר להחליף את העם. אני לא מחליפה את העם, אבל בוא נגיד ש-30% ממנו, 20% ממנו... לא, אבל זה גם חוכמה לא גדולה להגיד, אין ערבות הדדית אצלם. לא, אצל הרבה אנשים, אני לא... אתה ירושלמי, אתה ירושלמי היחיד פה. אתה נחשף להפגנות האלה. נכון, פחות או יותר, אתה שומע אותם. מסתובבים לי סביב הבית. אחרי שאתה מסתובב, רואה את ההפגנה, אני לא מגיד למחרת, אתה לא מרגיש אידיוט שאתה הולך עם מסכה ומקפיד? אני אגיד לך, ההפגנות בבלפור והטיש בבלז, באים מאותו מקום, ממקום של חוסר אמון במערכת, של אובדן אמון, ואני חושב, אורלי, כשיש אובדן אמון, שום אכיפה, שום הרתעה לא תעזור. זאת אומרת, תחלקי כנסות של אלפי שקלים, בסוף אתה פוגש בן אדם בבית כנסת שאומר לך, אני תופס את השערות, תולש את השערות, ולא מבין למה אני כן והוא לא, שום כנס לא, אז הוא יברח מהכנס, הוא יתחכם, ואני כל היום מסמס בנהיגה, אני מקווה שילדים לא צופים, גם אם אני, למרות ההרתעה שכל שנייה אני אחטוף דוח. אני לא בגלל שאני אחטוף דוח, אלא כי אני לא רוצה לסכן לא את עצמי ולא אנשים אחרים. זה בדיוק ההבדל אבל. אבל אני חושב... זה בדיוק ההבדל, ובשביל אנשים כמוך, צריך לתת דוחות. ווחד דוחות, אולי דוח יפריד אותך. זה בדיוק, אבל זה בדיוק מה שאני אומרת. אבל קובי, למה אין אמון? למה אין אמון? כשאין אמון, ולמה אין אמון? אביחי שואל למה אין אמון. אין אמון כי... אני אגיד לך למה אין אמון. לא, אין אמון כי הביאו פרופסור חיצוני שיקבל החלטות מקצועיות, ובסוף הכל מתנהל פוליטית, מי צועק יותר חזק, מי מפגין יותר... אני חושב שלא זו הסיבה. אין אמון בגלל שאתה מוצא נבחרי ציבור שהם מתנהגים כאחרון האזרחים, ולא שומרים על, לא שומרים על הכללים, ואז האזרחים אומרים, אם שר מתפלל במניין, ואם שר אחר משתתף בחתונה, ואם שר אחר הולך לאן שהולך, אז גם אני, למה שאני... אבל אני נערה לדברים שלך. אתה אומר שהממשלת האחדות משותקת ומשתקת את המדינה, אבל יש רק נושא אחד. נושא אחד שעליו כל ממשלת האחדות יכולה להסכים, וזה הקורונה, והיא הוקמה כדי לטפל בקורונה. אז קודם כל... עכשיו, אין לי שום בעיה... לא, אני אגיד לך משהו. אין לי שום בעיה שיש שיתוק בדת ומדינה. אני מבין שהחרדים... לצערי הרב, אתה צודק. לא יכולים להסכים לדת ומדינה, אבל קורונה אפשר להסכים. זה מה שאני... לזה תמכתי כל כך במערכת הזאת, אבל מה קורה? כשהחרדים לא רוצים לסגור בתי כנסת, ואיציק שמולי לא רוצה לסגור הפגנות, סתם, זה לא איציק שמולי וזה לא החרדים ברעיינה הזאת. זה לא רוצים לסגור חתונות בערבית. רגע, מה אתה רוצה? ממשלת ימין שתסגור הפגנות, אבל לא תסגור בתי כנסת? אני מאוד דמוקרטי. אתה צריך פה אנשי מקצוע, כמו גמזו, שהוא בא, אני דיברתי איתו בשבוע הראשון שלו בתפקיד, והוא אמר, אני בא נקי פוליטי, אני מביא את העמדה המקצועית, ואף אחד לא ילחץ עליי. עכשיו, בסוף הוא הבין לאן הוא נכנס, ושמעת אותו כבר אומר השבוע, אני מבין את מקומי, אבל אתה לא יכול להתנהג בקבינטים... אתה לא יכול להאשים מגזר כזה או אחר. בסופו של דבר, כל מגזר, אותו תת מגזר, יש לו את התרבות שלו. אין ספק, אני מאשים את המנהיגים. אני רוצה לדבר שלך על... אני מאשים את זה שמנהיג יכול לצאת מישיבה של קבינט קורונה, לקבל החלטות, ודקה אחרי זה הוא חוטף איום משר, והכל... אז רק לפני כן שדיברת על הפגנות, אתם יודעים, יש פה, זה גם קשור לנושא הקודם שלנו, יש הפגנה שנערכת עכשיו בשעות האלה מול שדה התעופה בן גוריון, שזה באמת, אתם יודעים, יש דברים שאני יכול להבין, הפגנות נגד נתניהו, שחיתות וזה, לגיטימי לגמרי. הפגנות של אנשי שמאל נגד השלום, אנחנו נוכל לראות את זה? בקפסולות? הנה, תראו, חוסמים לנו את נתב"ג,
כדי שהמטוס לא יצא. עכשיו, באמת, כאילו, רמות האבסורד של אנשים. אני לא רוצה לדבר שאנחנו רואים פה אנשים בלי מסכות, ולא מקפידים, חלקים כן, חלק בלי, אני לא יודע, כבר לא רוצה לדבר על זה. אבל רמות האבסורד, אנשים מפגינים נגד זה. אני רוצה קדם את הדיון ואורלי, לעבור אלייך, אבל בסוף השבוע, ידידי עקיבא ביגמן צייץ, בניקוי הערבים, בשבוע שעבר, סליחה, בניקוי הערבים וחרדים, מצבנו בסדר. עכשיו, מה הבעיה? שעובדתית, הוא צדק. בניקוי ערבים וחרדים, מצבנו בסוף שבוע שעבר היה לא רע. מה הבעיה שהוא לא מבין? שערבים וחרדים ומתנחלים ותל אביבים וזה, כולם בסוף זה אזרחי ישראל. והמילה בניגוי ערבים, יותר מזה, עוד 20 שנה, הערבים... אני חושב שהוא צחק. לא, אני לא בטוח, ערבים וחרדים, לא, הוא צודק, ערבים וחרדים עוד 20 שנה, הם גם 50 אחוז. הם 50 אחוז, אני לא יודע מה זה. אורלי, כן. אם יכול קורונה, תשאר איתם. לא, אני אומר... באיזה עניין, קודם כל נתחיל... לא, אנחנו נכנסים לסגר. אני אגיד לך באיזה עניין, אנחנו נכנסים לסגר. את הולכת לשמור על הסגר? אני הולכת לשמור על הסגר. והאזרחים ישמרו על הסגר? על הסגר הראשון, לא, הם לא ישמרו על הסגר, ושוב, אני מקווה שיהיה כלל אחיד לכולם. זאת אומרת, יהיה מרד אורלי? אני, זה, ככה זה נראה. אני לא חושב שיהיה. ככה זה נראה. חכה. אני, ככה זה נראה. לא יהיה מרד. אבל כמו שקובי אומר, אם יהיה אמון, אם המערכת, כמו הפגנה כזאת, תרסן, סליחה שקטעתי דחות, אבל אם המערכת, אם המשטרה, תרסן הפגנה כזאת, ותלך למוסס אותה או לפרק אותה, ולא בגלל הקורונה, לא בגלל מה שהיא מתכנסת או לא מתכנסת, תלך להשליט שם סדר, אז האזרחים יבינו שהפעם זה רציני, הפעם זה אמיתי, אי אפשר לשחק בנדמה לי, ודרך אגב, מישהו אמר לי, שכיוון שהמערכת או המדינה, הממשלה, לא יכלה להשתלט על הערבים והחרדים, אז כולנו נהנים. לא, היא לא יכולה לשלוט על כולם, אמרה את זה גם האפידמיולוגית הראשית, שהיא לא יכולה פשוט לא לשלוט, היא הבינה שאי אפשר לתת דורג. אבל קטעתי את אורלי. נכון, אורלי. לא, לא, זה בסדר, אני... איפה עצרנו מכל? על המרד, את... על המרד. כן, אני חושבת שהרבה אנשים לא... נגיד, זה בערך אותה אוכלוסייה בדרך כלל שמגיעה, אגב, להפגנות בבלפור ועל הגשרים. הרבה מהם גם מכחישי קורונה, לא... זאת אומרת, יש תנועה כזאת של לא קיים ולא נהיה סגר ולא נעשה זה. נכון. זה קיים. אם זה יהיה במספרים גבוהים, יהיה קשה להשתלט על זה. אם לא ייתנו חוק אחד לכולם, הרי מה אחת הבעיות? שאין חוק אחיד. זאת אומרת, הפגנות מותר, זה מותר ככה, זה מותר אחרת. לא, יש מה שמותר ומה אסור, וזה חל על כולם באופן חד משמעי, על כולם. ואת מעריכה שהמשטרה וכוחות הביטחון פשוט יאכפו, כאילו ינסו לעקוף את זה? אני מאוד מאוד מקווה שכן. הבעיה הגדולה, אגב, זה ש... לעומת הקהילות, למשל, שראיתי היום שדיברו על הזרמים בקהילה החרדית וכאלו, הקהילות שם נשארות בדרך כלל סגורות בתוך עצמן. זה אנשים שפחות מסתובבים עם אנשים אחרים, בגלל זה גם רואים, גם בגלל הצפיפות, התחלואה שעולה ספציפית בתוך המגזרים, גם הערבית, גם החרדים, בעוד שאצלנו זה קצת מתפזר לעוד מקומות. קובי, אמרת מקודם אבל... שאתה מסמש בנהיגה. מה הסימוס בנהיגה יש לך בסגר? כאילו, איזה... מה, בסגר הקודם אנחנו פשוט הסתגרנו, כל המשפחה, הילדים טיפסו על קירות. בעקבות הסגר הזה עברנו דירה בקיץ, כי הרחנו סגר כל נוסף. כל בית צריך מרפסת בסגר, כל דירה יצאנו עם חצר, עם מרפסת, והילדים באמת נחנקו. אנחנו הקפדנו מאוד מאוד על ההנחיות. וגם כשאבנר נתניהו בא לאבא שלו וריבלין הרח את הבת שלו, זה לא גרם לאובדן אמון. כמו שאני בניגוד אליכם, אני לא רואה איך משקמים את האמון. אני אומר לכם, בצער, יש, פה פרוש הולך לחתונה, ושם ליצמן... אגב, זה לא רק זה, זה גם דברים לא הגיוניים. זאת אומרת, הסיפור של ללכת עם מסליחות בחוץ, מי שמע על דבר כזה? מה זה הדבר המטומטם הזה? סליחה. זאת אומרת, יש דברים שהם באמת באמת לא הגיוניים שאי אפשר להגיד אותם. אני מהיר, דרך אגב. מה? אני מישהו הולך לידי בלי מסכה, גם בחוץ וגם בפנים. גם בחוץ. אני נודניק, לא, אני באמת, אני חייב להגיד שאני כבר לא יודע אם זה כבר הזקן הנודניק, או הפחד, או הרצון פשוט, הפחד מסגר, תראו, מי שמנהל עסק... אתה גם במזדקן. אני מזדקן, קודם כל, אני לא מרגיש, אני עוד אותו יום הולדת. אגב, גם אני. ואני פשוט מנג'ר. שיהיה הדוגמה השלילית בערב ראש שנה. מי יתקע בשופר ברוב עם? אני לא יודע מי יהיה הראשון, אבל אני רציתי להגיד משהו טיפה יותר רציני, אנחנו פה מחייכים וכו', אבל יש הבדל מהותי בין הסגר הזה לסגר הקודם. מעבר לזה שלא ידענו מה גודל האיום בסגר הקודם, וכולנו מהפחד התכנסנו, ובסגר הזה אנחנו קצת יותר מנוסים, הפעם זה לוקח אותנו מבחינה כלכלית,
ובעלי עסקים בכלל למקום מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, אם את הסגר הראשון, במובן מסוים, קיבלנו ונסענו בנטל של התוצאות הכלכליות שלו, והיינו יכולים לספוג, הפעם אנחנו נמצאים במקום, הרבה מאוד עסקים נמצאים במקום, אני אומר את זה כבעל עסק וכעצמאי, במקום של זהו, מזה אני לא אקום. אני אגיד לך למה. ולכן... הבטיחו לנו בסגר הקודם, תמשכו שפתיים 3 חודשים, ואנחנו בזמן הזה מקימים מערך אפידמיולוגי, ואנחנו נצא משם, זה לא שהקורונה תיעלם. הקורונה לא תיעלם, אבל אנחנו נדע להתמודד איתה. נדע להתמודד, זה לא יהיה עוד סגר. וזה לא קרה. ועכשיו, זה חלק ממשבר האמון. אז אומרים לך, תכנס עכשיו לעוד סגר, למה? כדי שעוד חצי שנה תכנס שוב? אבל קובי, המשבר האמון ביני לבין הפוליטיקאים, אני יכול להכיל, או אני יכול לחיות איתו איכשהו. זאת אומרת, למרות משבר האמון, אני אקיים את החוק ואני אקשיב לחוק. אתה גם פוליטיקאי. שנייה, רגע. לא, לא נעים להגיד. רגע, אבל כשבן אדם הולך לאבד את מטה לחמו, את העסק, את המסעדה, את המפעל שהוא בנה בעשר אצבעותיו עשרות שנים, והוא רואה איך כל מעשי ידיו טובעים בים, הוא לא מוכן לקיים את הדבר הזה. משם במרד. בערכה שלי, ותהיה מציאות אחרת בסגר הזה, ואני אסביר למה. אם בסגר הקודם אגף התקציבים ישן, פשוט ישן, אין מילה אחרת, אגף התקציבים שר האוצר, שר האוצר יצא לפנסיה, עוד לפני הסגר, כי הוא הלך לבחירות. בעצם אתה אומר שבגלל ששאול מרידור... לא, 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 לא שאול מרידור, לא, זה לא עניין ששאול מרידור יתפטר. לא, אבל יכול להיות שתהיה לנו תמונה. עכשיו, תראו, אני לא, אני גם בעלי... אתה עושה חיים קלים לפוליטיקאים, אתה משים את הפקידים, לא, אמרתי שר האוצר ישן. והפקידים לא הבינו את גודל השעה, לא הבינו את גודל השעה. אני חושב שישראל קאט, לא כי הוא גאון גדול. איתן, אתה אופטימי. אנשי האוצר ואגף תקציבים, גם בפעם הזאת, מבחינתם זה הדיפולט שלהם, זאת אומרת, זאת תוכנת ההפעלה שלהם. יש לי כסף בקופה, אני לא משחרר אותו לאף אחד. אני מספר לך שאני משחרר לך, אני כאילו יעשה כשאני משחרר לך, אבל אני לא אשחרר לך. ואנחנו נספוג את זה גם בפעם הזאת, כי מבחינתם, ככל שהם שומרים יותר על הקופה הציבורית, הם מגנים על כולנו. אני דרך אגב גם מעריך שלו, וגם אני רוצה להגיד עוד דבר אחד. יש איזה תדמית, אני לא אומר שבכל העסקים, שמשרד האוצר לא נתן. אני אומר בתור עצמאי, ויעידו חלק מחבריי עצמאיים, שזה נמשך מההתחלה. בעצם, בסוף עכשיו, נכנסים כספים לעצמאים, נכנסים כספים לא רעים לחלק מהעצמאים. בטח יש כאלה שנופלים ולא מקבלים, ונופלים בין הכיסאות. עסקים קורסים כבר. עסקים קורסים כל שנה. זה לא רק זה. אבל בוא רק שנייה אחת, נעצור שנייה אחת. בוא נשמע מה נתניהו אמר לנו במשמעת תונאים, שנמשכה ונמשכה עד שהגיע, לקח קצת זמן, אבל בסוף נתן וחד הצהרה, ונשמע אותו. אני מבטיח לכם. אנחנו נעבור את זה יחד. חילונים, חרדים, יהודים, ערבים, דרוזים, כולנו. ואני קורא לכולם להישמע להנחיות משרד הבריאות. זה אומר מסכות, שמירת מרחק, מניעת התקהלויות מסוכנות. אלה הצעדים הבסיסיים. אם לא נקפיד עליהם, המגפה תתפשט והנגיף יקה בנו. הוא יקה בנו, הוא יקה בהורים, הוא יקה בסבא ובסבתא. אבל אם נקפיד על הכללים, ובזה אני גם בטוח, אנחנו ננצח את הנגיף. אורלי, שמענו את ראש הממשלה. אנחנו ננצח את הנגיף, מתי שזה יעבור. קודם כל, הצליח להרגיע. אותי הוא קצת יותר הרגיע, אני חייב להגיד. אותך? אני לא כל כך רגועה. אני לא כל כך רואה. אני חושבת שהעיניים שלי פתוחות להרבה יותר מדי כיוונים ו... כל האופטימיות והערבות ההדדית, כמו שתיארתי לכם קודם, שאני מאוד מאמינה בה או האמנתי בה, אני לא יודעת, זה קצת יורד ויורד, וזה מגיע מהרבה מאוד כיוונים. אני רוצה דווקא לחזור למשהו אחר שדיברנו בקשר לכלכלה וכולי. אני חושבת שמה שמדהים, קודם כל ההבדל בין מה שהיה בממשלת המעבר הקודמת, שבה התמודדנו יחסית טוב, וזה, אני חייבת להוריד את הכובע, בנט היה שם ולקח את העניינים בידיים, וכרגע אף אחד לא כל כך רוצה לקחת את הכדור, כאילו, ואת העניינים לידיים, וזה ניכר. אבל מבחינת ה... למה אתה מחייך? לא, כי אני... לא מחייך, אני... כי איתן יודע איך עושים קמפיינים טובים, ואני חושב ש... לא, אין קמפיין, אני לא משוייך לאף מפלגה ש... לא, אני אגיד את האמת, אני אמרת על בנט, אני חייב, אני לא יכול לא להתערב. תראו, בסגר הקודם, בנט היה חלק מהמערכת, והביקורת שלו על הייתה מערכת הייתה לא אמינה, לא ישרה, וגם ערכית היא בעייתית מאוד, שמישהו בתוך המערכת... מזכיר קצת המנהרות. שמישהו בתוך המערכת יורה בתוך המערכת. לעומת זאת, ואני לא מחסידה. הביקורת שלו היום על המערכת היא סופר לגיטימית. בנתניהו עשה בחירה.
רצה אותו בצד, עכשיו הוא איש אופוזיציה לגמרי, והוא מנהל את המערכת, והוא מאתגר את המערכת, והוא עושה את מלאכתו נאמנה, ישרה, ורלוונטית, ובגלל זה בסקרים... אבל אם הוא היה במערכת, מה? הוא היה מצליח ליישם את החובה, את הספר החדש שלו, את התוכנית הגדולה שלו. לא. אז בוא, אני לא... בתשובה אחת, בהרבה מילים אני יכול להגיד למה לא, אבל במילה אחת לא. אני לא התכוונתי ללכת לכיוון של קמפיינים ומי צודק מי לא. אני מדברת על זה שאז זה נוהל טוב, והיה שם בנט, כרגע לא מנוהל טוב, אין בנט, הוא מבקר, בסדר. אנחנו מודעים, אבל בסופו של דבר, עובדות, יכול להיות שזה נוהל טוב בגלל ליצמן. כל בסדר. רגע, אני רק אומרת, אבל מה שלא למדנו מזה, וזה ממש ממש מתסכל, זה מבחינה, אמרת, כולם מקבלים כסף, כולם יקבלו כסף, או לא יקבלו כסף. למה עדיין לא מגיע, לא הגענו לשלב שבו מי שצריך מקבל, ומי שלא צריך לא מקבל? למה עדיין יש את הדברים המטומטמים האלה, סליחה, שלתכנת לוקח, כאילו, טיסה לחלל, אנחנו יכולים להגיע, גם אם לא ננחות טוב, אבל איזה מערכת שבה אתה מבקש, אם אתה צריך עזרה או לא, לא קיים, כולם צריכים לקבל את אותו דבר, כל הזמן, זה לא הקצאה נכונה של משאבים, וזה פשוט בלתי נסבל. האמת שיש שאלות שאין עליהן תשובות טובות מדי, ולכן אנחנו ניקח קצת זמן להפסקה, ואולי בהפסקה נדע איך לענות לאורלי, בכל זאת שאלות קשות. ונחזור אחר כך, מה? תהיו איתנו. היום בעיניי קרה איזה משהו שהוא, עוד מעט נשאל את קוביק מה הוא אומר על זה, אבל משהו דרמטי קצת. החרדים, או שר חרדי בולט, יצא ממשלת האיחוד הלאומי. בוא נשמע אותו, או נשמע את נתניהו, מדבר על ההתפטרות שלו, ונתקדם. אני הצטערתי מאוד על החלטתו של השר ליצמן לפרוש מהממשלה. מאוד מעריך את יעקב ליצמן, אבל אני גם מכבד את ההחלטה שלו. אנחנו חייבים להתקדם, לקבל את ההחלטות הנדרשות למדינת ישראל בתקופת הקורונה, וכך נעשה בישיבה הזאת. קובי, ליצמן מתפטר. עכשיו, בוא נדבר שנייה אחת על התפטרות שלו, אבל נשאל האם זה חלק ממה שאנחנו שומעים בשבועיים האחרונים, הקו של הציבור החרדי, של העיתונאים החרדיים, של הטוקבקיסטים החרדיים, לא יודע איך תקרא להם, על ממשלת על הגוש, העומד בראשו. האם נפל דבר, אתה שואל? האם נפל דבר? האם עופר שלח שאמר שהוא יכול... כשקראתי השבוע את עופר, השבת את עופר שלח, לא יודע אם יצא לכם לקרוא, קראתי את עופר שלח, רעיון, תקראו אותו, מעניין. על המשבר בשמאל, לא רק בימין נשברים, גם בשמאל. והוא עושה שמה, הוא טוען שהוא יכול להביא את החרדים אליו. אז האם זה חלק מהעניין שזהו, החרדים עזבו את המחנה הלאומי? טוב, אם לחכות את השיטה שלך, תשובה היא לא, ואתה יכול לעבור הלאה. תשמע. רגע, אני איזה עופר שלח, אמר שהוא יכול עם החרדים, להביא את החרדים. בניגוד לי על הפרק. למחנה השמאל. תראה, צריך לשמוע את זה עוד פעם. במובן אחד נפל דבר, ההתפטרות של ליצמן הפעם היא קצת יותר דרמטית, אולי אפילו הרבה יותר דרמטית מההתפטרות שלו ב-2017. בוא נזכיר, ב-2017 הוא פרש מהממשלה על רקע עבודות השבת ברכבת, ו כבר כשהוא פרש, הוא ידע איך הוא חוזר לממשלה. הפעם, א', הוא יותר עייף, וכל, במערכת הפוליטית, מדברים כולם על העייפות של ליצמן, ולא ברור כמה הוא רוצה לחזור, וזה הרבה יותר מורכב מבחינה משפטית, בגלל תיקי נתניהו, הוא לא נלאה אתכם בסיפור, אבל היום הוא לא יכול להיות לא סגן שר, ולא שר, ולכן כאילו הדלת נעולה בפני. וגם אי אפשר לשים את זה, גם נתניהו לא יכול להיות שר השיכון במקומו. בדיוק. זאת אומרת, ושבאבצ'יק שינהל את המשרד, זה לא יכול להיות. בגלל שנתניהו עם כתבי אישום, הוא לא יכול להיות שר. מהבחינה הזו, זה על פניו נראה כמו תחילת הסוף של הקריירה של ליצמן. כמה שנים, תזכיר לנו, כמה שנים הוא בפוליטיקה? יותר מ-25, אני זוכר אותו כילד, אבל תשמעו, עד אותם שנים, היה חוק בחסידות גור שכל נציג הוא מקסימום שתי קדנציות, וליצמן שבר את העניין. גם נתניהו הבטיח ב-96 שהוא בא לשתי קדנציות, ככה אתה יודע, בוא, עכשיו, ולא איזה משהו. מבחינה זו קרה משהו. עוד משהו שנחשף כאן, אבל אנחנו עדיין מדברים בפנים חרדי, שנחשף פה איזשהו פער בין ליצמן לאדמור שלו, האדמור מגור. עד היום כמעט כל המשברים שחולל האדמור מגור, היו בהוראה ישירה שלו, הנחתה שלו על ליצמן, בגיוס, ברכבת, בכל העניינים, בהזזה שלו מהבריאות לבינוי והשיכון, נחשף גם פער מאוד גדול, וראינו את זה היום בתגובות של ליצמן וגפני, וגם של נתניהו. אנשים מצטערים על התפטרותו של ליצמן, אבל זה נגמר שם. זאת אומרת, אין פה דרמה ואין פה קריאות וזעקות גבל. מה שלא יקרה, זה שלא יהיה פה משבר בין החרדים, לא משבר אמיתי, בין החרדים לבין גוש הימין, לבין נתניהו בברית הזו ההיסטורית. תראה, סיפרתי מקודם שעברתי דירה, אז כשעברתי דירה, אשתי לקחה את ערימות העיתונים שאני אוגר שנים,
ולא נוגע בהם, ולא הגעתי עוד לקרוא אותם, והיא אומרת לי, אין מצב שזה עובר איתנו בדירה החדשה, או שאתה ממיין את זה עכשיו וזורק, או שאני זורק את הכל. אני טיפוס אגרן, התחלתי להלעל קצת, ונתקלתי בעיתוני, ביתד נאמן, מ-2013. מה שקורה היום קטן על הכותרות האדומות של גוואלד וגט קריטות לנתניהו, אני מזכיר לכם את ימי הברית האחים... ברית האחים ויאיר לפיד ורק לא חרדים בממשלה. אם אתה שואל אותי במשפט, מה קרה ליחסי נתניהו והחרדים? כלום. הייתי אומר ש... מראש הממשלה הכי טוב לחרדים, הוא הפך לראש הממשלה שהוא הרע במיעוטו לחרדים. אין נפקמינה ללומדי הגמרא פה שבשולחן. אבל אתה, איש המחנה הלאומי וגם הציונות הדתית, ואני לא כמו, אני חושב שאני מרגיש שזה מתחיל איזה פירוד מסוים. זאת אומרת, אם היו הולכים ראש, זה עצם קודם כל בנט בחוץ, והציונות הדתית בחוץ, והחרדים בפנים. זאת אומרת, אם הציונות הדתית תהיה פעם הבאה בפנים, והחרדים יהיו בחוץ, הם לא יכולים להגיד להם איך זרקתם אותנו, כי הם זרקו אותם עכשיו חזרה. וגם זה נראה שאתה שומע דברים קצת אחרים. זאת אומרת, איפה פספסנו את הציבור החרדי? ואני אגיד עוד יותר מזה. האם הבחיינות החרדית, ופה אני כן אתקוף את הציבור החרדי, לעומת הציבור הערבי שקיבל את המשמעות של כל ה... דגל אדום, הרמזור של הרמזור של גמזו, שהם קיבלו את זה בהבנה, לא אמרו שונאי ערבים על הרמזור של גמזו, ערים ערביות. פתאום אצל החרדים אנטישמיות, אנטישמיות. תשמע, שני דברים. דבר ראשון בקשר לפרישה של ליצמן. יש משהו קצת עצוב בפרישה של ליצמן ובאופן שבו הוא מסיים את הקריירה שלו אחרי קובי ציין, אחרי הרבה שנים שהוא בפוליטיקה החרדית ובפוליטיקה בכלל. והוא יורד לכאורה מהבמה באירוע על רקע טרגי, אפשר לומר, ובעצם מסיים את הקריירה שלו, אבל יש בה גם משהו מכובד. הוא עושה את זה בגלל משהו שהוא מאמין בו. הוא חושב שצריך ללכת בדרך מסוימת. לא ראינו, הרבה זמן לא ראינו פוליטיקאים שפורשים ומבטרים על הקריירה הפוליטית שלהם בגלל משהו שהם מאמינים בו. הפעם הוא גם לא קיבל הנחיה. הוא עשה את זה על דעת עצמו, כמו ש... קובי סיפר, אז זה לעניין ליצמן. לעניין היחסים בין הציבור הדתי-לאומי לבין הציבור החרדי. תשמע, היה משבר עמוק... אורלי, את התכונני, את על החילונים לחרדים, כי גם כן. פה היה משבר גדול. היה משבר עמוק ב-2013, ברית האחים, דיברנו עליה. אני קצת לאחר מכן למדתי באיזושהי קבוצה שהורכבה מחרדים ודתיים לאומיים, והרגשת את המתח שבין שתי הקבוצות האלה, בין האנשים ברמת הרחוב, ברמת השטח. אבל אני חושב שמאז שעברנו את האפיזודה הזאת, ואלה היו שנתיים קשות עד 2015, מאז היחסים האלה השתקמו, ואני חושב שלטווח הארוך, בסופו של דבר, גוש הימין, ש... וזה אני אומר בהקשר הפוליטי, גוש הימין שמורכב מהליכוד, וזה לא משנה אם זה ביבי נתניהו או מי שיבוא אחריו, והחרדים והדתי-לאומי, המכנה המשותף בין, בין הציבורים האלה, רב על המפריד, בסופו של דבר זאת הברית שתלך, קדימה והלאה לקדנציה. אורלי, רק אני אעיר לך הערה קטנה. אני הייתי בקבוצה עם חרדים בזמן האחרון, וההיעלבות שלהם מהתקשורת ומהציבור הכללי, על מה שהוא חושב עליהם, זה כל החצי שנה האחרונה, ובחודשיים האחרונים עוד יותר מאשר בתחילת הסגר. כאילו איזו תחושה שהם האשמים הטבעיים. משהו לא הגיוני. זאת אומרת, אנשים חוגגים, חברים שלי בילו בתל אביב ביום שישי האחרון, בצהריים, טברנות פתוחות ביפו, אנשים חוגגים חופשי, ואז כל חתונה בבלשי, באמת בעיניי היום ונורא, תופסת כותרות בראשי השיעות, כאילו איפה איבדנו את זה, איפה רק את ה... כל אחד מה שאנחנו חוזרים להתחלה של... לא נעים לי להגיד את השאלה הזאת, צריך להפנות לגוף התקשורת של... מה אתה רוצה ממנה? לא, יושב בתל אביב, אני... אני גם רוצה להתייחס למה שאביחי אמר, אז קודם אני אתחיל בזה ברשותכם. תרגישי חופשי. הציבור הדתי-לאומי, אני איכשהו, כן, חילונית גרה בתל אביב, אני יותר מחוברת אליו, בגלל זה גם מצאתי את עצמי במפלגת הבית היהודי בזמנו. אני חושבת שיש מאוד משבר מאוד גדול שלא מדברים עליו בתוך הציונות הדתית, והציונות הדתית בעצמה עברה שינוי מאוד מאוד גדול, ובעצם התפרקה לשני גושים, שאחד מהם יותר קרוב לגוש החרדי, ואחד יותר לליברלי. כאילו, האלו שיותר קשורים לצד, קרובים לצד הליברלי, להסתכל על הילד שקד, נפתלי בנט, הילד לא ציונות דתית, אבל, ודומה, יותר מתקרבים למשל לליכוד מבחינת מה שאתה אומר. לעומת זאת, הצעד של בצלאל סמוטריץ', אני לא יודעת, הוא איזה אמצע שאני לא יודעת להגדיר אותו, אבל רפי פרץ, למשל, הרב רפי פרץ, יותר מתאים לצד של החרדים, ובגלל זה אני חושבת שבבחירות האחרונות גם ראו הרבה מאוד אנשים מהבית, לא יודעת אם הרבה, מצביעי בית יהודי שעברו להצביע ליהדות התורה ולשס. זאת אומרת, בעקבות הזה, זה ככה בסוגריים. אני האמת היא באחר, כן, תמשיך. אבל השאלה שאתה שאלת, השנאה היא לא עיוורת לאף אחד.
זה לא רק לחרדים. זה גם לחרדים, וזה גם לימנים, וזה גם לערבים, וזה גם ל... אני לא חושבת שנשאר מגזר אחד בישראל, או ציבור אחד בישראל, שאין כלפיו שנאה, או שאין, או שלא יוצאת ממנו שנאה. אבל יש את ישראל הראשונה וישראל השנייה. בסופו של דבר, בישראל השנייה מוצאים את עצמם אחד ליד השני, החרדי והדתי-לאומי, ובאיזשהו מקום אפילו גם הערבי. הפריפריאלי אין מה לדבר בכלל. ואנחנו, זו הברית הכי, ברית האנדרדוגים. תראו, אני באתי לתוכנית, אמרתי, אנטישמיות, אנטישמיות, עד שנחשפתי לזה שראש עיריית ביתר עילית נוסע, נמצא באומן וגם ראש עיריית אלעד. חשיפה של בוויינט, גם ראש עיריית אלעד. וגם חשיפה בוויינט של ראש עיריית אלעד. ואני אומר שהם מתנהגים ככה, אז אני כבר לא יכול לדבר על השניות. אבל חכו שנייה, אנחנו עוד... הם אומרים בשבילנו לנסוע לשם, זה כמו שנתניהו נוסע לוושינגטון. בסדר, אז אומרים, אוקיי, יש את זה ביידיש, ביידיש נשמע יותר טוב. בוא נגיד כך. אבל יש לנו עכשיו שתי דקות לסיום, ותנו תרופה לשנה החדשה. דיברנו פה הרבה על פירודים ומריבות. תנו איזה איחול, אבל אמיתי לשנה, אנחנו נכנסים לשבוע הכי חשוב בשנה. באמת, בעיניי, גם ברמה היהודית, אני שייך לעדות אשכנז, עכשיו רק התחלנו את הסליחות, לא כמו עדות, לא כמו אביחי, שכבר שלושה שבועות קם כל בוקר מוקדם, ונמצא, אנחנו רק התחלנו השבוע, אבל תנו איזה איחול שיתייחס לעניין של ה... של החיבור בינינו. אני, לא, תתחילו בצד הזה, כי אני צריכה לחשוב על זה. מה, להיות קיצ'י? כן, בראש הנה, כן. אתמול לפני הסליחות, בא איזה רב בבית כנסת, כי הרב בבידוד. 15 שניות. ואמר, אנחנו צריכים לחשוב עכשיו לא על תשובה פרטית, אלא על תשובה ציבורית. התשובה הציבורית זה כל אחד להפסיק להאשים את השני, לא את החרדים, לא את הערבים, לא את בלפור, ולא את מפיצי המחלות. כל אחד את עצמו, אביחי. אני חושב, בהמשך למה שקובי אומר, בסופו של דבר, הכלל בנוי מהפרטים שבנו, ואנחנו כפרטים צריכים לקחת אחריות כל אחד על עצמו, ולא להפנות, או להפנות קצת כלפי השני, אבל הרבה כלפי עצמנו, ואני מקווה מאוד שבעזרת השם נצא מחוזקים, אין לי ספק שנצא מחוזקים גם במשבר הזה. אם יהיו בחירות זה לא עובד. ואורלי! אני בדיוק באותו הכיוון אומרת שנלמד, אני מאחלת לכולנו שנלמד להאמין שוב אחד בשני, ולבטוח אחד בשני, והערבות ההדדית תהיה יותר מסיסמה. אז עם האיחולים האלה... האיחולים החמוצים האלה... לא, איחולים חמודים, אנחנו נהיה... נאחל לכולנו, לכם, שנה טובה, שנה טובה קובי, שנה טובה אולי, שנה טובה אביחי, ולכם הצופים, שנה... תודה, שנה טובה, ואני שמח, אני מקווה שנהנתם, ולכו לישון, יש מחר יום חדש, יום של שבוע של פתיחת שלום, נחזור על זה, אנחנו בשבוע היסטורי, שבוע של הסכמי שלום, שבוע שבא שלום על עם ישראל. רגע, איתן, אני הולכת להביא את השמפניה, שיהיה חכו. הלוואי, הלוואי, זה יהיה ביום שלישי. הריבונות בדרך. שנה טובה לכולם. אני הולך לצבע את הכותרות בתחילת.